למי שנמצא פה פיזית וגם מי שנמצא פה וירטואלית. פרשת השבוע, פרשת בשלח, קשורה בקשר ישיר גם לנקודת חודש שבט במובנים מסוימים, ובטח ובטח לתקופה שבה אנחנו נמצאים, כשבעצם בעיקר בעיקר יש סימני שאלה בחיים ולא סימני קריאה, ברמה העולמית, ברמה הארצית, ברמה האישית, ברמה הישיבתית, בעיקר סימני שאלה. ורבי נתן בליקוטי הלכות בברכות הריח וההודעה בהלכה ד' מבאר את תחילת הפרשה, ונראה שממש אפשר ללמוד מזה, לקחת מזה משהו לעבודת השם שלנו האישית, ובטח בתקופה הזאת. כמו שאמרתי, בתקופה שבאמת מרכז העניין זה סימני השאלה. ואולי סימן השאלה הכי גדול זה מה השם רוצה מאיתנו. מה השם רוצה מאיתנו לא במובן של התרסה חלילה, אלא במובן עמוק של רצון להתחבר אל הרצון האלוקי. להבין מה הדבר השם שמתגלה אלינו מתוך המציאות. אנחנו כבר שנתיים בתוך הסיפור. עליות וירידות. עולם שלם בלחץ שלא היה מעולם, לאורך כל כך הרבה זמן. כשהוא פוגע בכל מערכות החיים, חינוך, בריאות, רווחה, כלכלה, כל שדרות החיים של האדם מאותגרות עד הקצה בשנתיים האחרונות. מאותגרות עד הקצה. גם אנחנו שבסך הכל הכללי, ברוך השם, גם כפרטים וגם כישיבה, זכינו לשנתיים יחסית, יחסית רגועות. כן, יש לי נשב יכול להוסיף, אבל גם זה עדיין, אי אפשר להתעלם מרעשי הרקע ואי אפשר להתעלם מהסיטואציות. ואם זה לא קרה לי, אז חבר שלי, ואם לא חבר שלי, אלא שכן שלי, ואם לא שכן שלי, קרוב משפחה שלי. ובאמת, שאלה מאוד מורכבת, על מה עשה השם לנו ככה. רבי נתן מציב את השאלה הזאת בתחילת הדברים שלו, על הפסוק של ויהי בשלח פרעה את העם, ולנחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. כי אמר אלוקים בינכם העם, בראותה מלחמה ושאול מצרים. בעצם אומרת לנו התורה הקדושה, שהקדוש ברוך הוא יכל להכניס אותנו, להוציא אותנו ממצרים ולהכניס אותנו שלושה ימים לארץ ישראל, ונגמר הסיפור. נגמר הסיפור. אבל הקדוש ברוך הוא בוחר אחרת. הוא בוחר לסובב אותנו במדבר 40 שנה. ו-40 שנה האלה במדבר הם כמובן לאיזושהי תכלית ומטרה. ואותה תכלית ומטרה, אומר רבי נתן, היא אותה תכלית ומטרה שמלווה את כל הסיבובים שאדם עושה בעולם. את הסיבוב שעם ישראל עשה בגלות בית ראשון 70 שנה, והגלות בית שני של 2000 שנה. והסיבובים הפרטיים של האדם, הגלויות הפרטיות של האדם, הסימני שאלה של האדם, שהוא עומד נוכח מצוקות, חיים. אמר רבי נתן, המודל, הדוגמה, האב טיפוס, נמצא בפרשה שלנו. ורבי נתן מתחיל משאלה שהיא באמת שאלה שמתעוררת בלב כל אדם שהוא חושב על הדברים, כידוע. הגמרא, חז"ל מלמדים אותנו שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו אל הגלויות כדי ללקט את כל הניצוצות קדושה שמסתובבים בעולם, כדי לתקן את מה שקלקל. ושואל רבי נתן, אני לא מבין. איזה חשבון זה בחשבון שמיים? הוא אומר, עם ישראל יושב על אדמתו, בארצו, בית מקדש, נבואה, שיא הפסגה רוחנית והם חוטאים. אז מה התיקון? לשלוח אותם לגלות, איפה שאין מקדש, איפה שאין נבואה, איפה שאין שלמות רוחנית, שם הם יתקנו. אומר רבי נתן, איך זה יכול להיות? מה במקום חיותנו, כן, כדברי רבי עקיבא,
במקום חיותנו אנחנו ככה. אז מקום שאנחנו, זה פזורה ישראל, איזה הווה אמינה תהיה שאדם יוכל לתקן משהו, לא במקום הטבעי שלו. אם המקום הטבעי שלו הוא לא מסתדר. אז איך ריבונו של עולם חושב שהאומה הישראלית תתקן בגלות? שאלה טובה מאוד. שאלה חזקה מאוד. והתשובה שלו שופכת אור על כל המציאות. אומר רבי נתן, צריך להבין שאם הגלות זה התרופה, המחלה באיזשהו מקום, זה קשה להגיד את זה, אבל המחלה באיזשהו מקום היא בהיותנו בארץ. אומר רבי נתן, יש רגעים בחיי האדם, יש רגעים בחיי אומה, שקרבת אלוקים יוצרת את הפרדוקס שבו האדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא. יש זמנים שאיש תחת גפנו ותחת תאנתו, שהאדם מרוצה, שהאדם מרגיש טוב עם עצמו, שהאדם מגיע לאיזה מין מנוחה ונחלה, מבחינה רוחנית, מבחינה גשמית, ואז בעצם הוא מתחיל לזלזל, הוא מתחיל להתרחק, הוא מתחיל לנחס לעצמו הצלחות, הוא מפסיק לחשוב על הקדוש ברוך הוא ויותר חושב על עצמו, הוא שוקע בתוך עצמו, לאו דווקא בגשמיות, גם ברוחניות. אומר רבי נתן, כשעם ישראל יושב בארץ ישראל למשך תקופה ארוכה, הוא מתחיל ליפול למקום הזה של מלכודת דבש כזאת, שהוא הכל טוב לו והכל מסתדר לו, אז שום דבר לא מדגדג אותו להתפתח, להתקדם, להשתכלל, לשאול את עצמו מה השלב הבא, מה הצעד הבא. ומילא הוא מתחיל להתרחק מעצמו ומהחלק אלוקים שבו. הוא מתחיל להתרחק מהקדוש ברוך הוא. ואז אומר הקדוש ברוך הוא שהתשובה לזה זה לצאת לגלות. שבגלות אין נבואה ואין בית מקדש ואין רוח הקודש ואין מצוות התלויות בארץ, ואתה תצטרך להילחם על כל דבר שברוחניות, ואתה תצטרך להילחם על כל דבר שבגשמיות גם. ואז פתאום תגלה בעצמך כוחות אינסופיים. פתאום אתה תילחם על מה שחשוב לך, וזה יעורר בך כוחות חיים כאלה שיגדלו אותך, שיביאו אותך למקום הרבה יותר נוכח, הרבה יותר מועצם, הרבה יותר קרוב אל האלוקות. וזה יחזיר אותך הביתה. התהליך הזה, שבו האדם מתקרב למשהו, והקירוב בסוף מייצר אצלו ריחוק, כי הוא מתחיל לזלזל, כי הוא מתחיל לא להחשיב, כי הוא מתחיל פשוט לדאוך ולהתעסק יותר בעצמו. התיקון לזה, זה להתרחק מחדש, להיות מגורש מגן עדן, להיות מגורש מארץ ישראל, להיות מגורש מאותה מנוחה ונחלה, ולהתחיל לבנות מחדש השתוקקות פנימית של עבודה. ככה מצייר רבי נתן את תהליך הגלות והגאולה של האדם, של עם ישראל. ואין ספק שהדברים האלה מאוד מאוד נוגעים לכל אחד, גם ברמה הפרטית, בכל מיני מערכות חיים. בטח ובטח לנו כאומה עכשיו. שוב, לא נביאים ולא בני נביאים אנחנו, ואי אפשר עכשיו לדעת ולהגיד למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה לעם ישראל ולעולם כולו. אבל אפשר לראות מה יוצא מזה. זה כן אפשר. אפשר ללמוד לא למה, אלא למה. מה תוצרת? מה קורה פה? ובלי ספק אפשר לראות שאנחנו עוברים איזה כור היתוך מאוד משמעותי. כור היתוך משמעותי שבו כל אחד מתגלה בשיא גבורתו או חלילה בחולשתו. בשיא העוצמה שלו, או חלילה בשיא הנמיכות שלו. שכל אחד נדרש למאמץ עליון. למאמץ עליון. אין ספק ש...
התקופה הזאת, שנתיים, אתגרה הרבה אנשים בשאלת הביטחון התעסוקתי שלהם. כשאנשים נשבר מטה לחמם, כשהם יצאו לחל"ת, או שפשוט המקומות נסגרו, אז הוא היה צריך למצוא על עצמו מחדש, והרבה אנשים באמת הצליחו לגייס מעצמם כאלה עוצמות שהם פשוט פנו לאפיקים חדשים. אנשים מתארים את התקופה הזאת כפריחה. יש אנשים שהתקופה הזאת עשה להם פריחה. כל אחד, לפי המקום שבו הוא נמצא. יש אנשים שהבידודים, שהסגרים, גרמו להם לפגוש מחדש את האישה ואת הילדים. יש אנשים שהתקופה הזאת גרמה להם לגירושים ולמפחי נפש עצומים. יש אנשים שהעובדה שאין ביקורות של משרד הדתות עכשיו גרמה להם להבריז, לחתוך, כל מיני מילים יפות, להרשות לעצמם עוד יום בבית, עוד יומיים, עוד שבוע, ממילא אין ביקורות, ממילא, אם אני רק אעשה שיעול אחד בטלפון לרב שלי, הוא יגיד לי להישאר בבית. ויש אנשים שזה גרם להם דווקא לייקר את הזמן בישיבה, גם בפועל מה שהם עושים וגם להישאר גם מעבר לזמן. בלי ספק, התקופה הזאת, ואנחנו חוזרים עכשיו לעוד תקופה, כי אין ספק ש... אני אומר פעם, צריך להיזהר מאוד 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 בלשוננו, לא להגיד כך וכך, שלא חלילה אנחנו נתפס לזהירות ולזה. אבל אפשר לראות את זה, שגל ועוד גל ועוד גל, שיעור ועוד שיעור, ואתה יודע, למי עושים הרבה שיעורים? כל אחד שעשה שיעורי נהיגה יודע שאתה עושה עוד שיעור, כי בשיעור הקודם לא הלך לך משהו. אז כנראה את השיעור הזה למדנו, כי הקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב לכל, הוא רוצה טוב לעם ישראל, הוא רוצה טוב לעולם. אין אתה חפץ בחורבן העולם. אז משהו לא למדנו. והגלים מתעצמים באיזשהו מובן. ויש איזה מין הרגשה שהקדוש ברוך הוא מנער את השטיח. כאילו, אורו ישנים מתרדמתכם, מה הוא צריך לעשות? כדי שתתורו לו החיים שלכם. שאל תפתחו בנדיבים. ששנתיים אנחנו דוחפים מקלות לאף, ופתאום אומרים לנו, בכלל הבדיקות האלה, כל הבדיקות הביתיות והבדיקות של מד"א, הן הכי גרועות, אין להן בכלל איזה 70% טעויות. זאת אומרת, ריבונו של עולם. אז יכול להיות שההוא היה חולה ויצא לא חולה, והוא היה לא חולה ויצא חולה, והכל קרקס אחד. קדוש ברוך הוא מנער את השטיח, מנער אותנו, רגע בואו, שובו אליי, אל תפתחו בנדיבים. ובאמת כל אחד יכול לראות איפה הוא פוגש, איפה זה פוגש אותו. זה תורש מאיתנו, תורש מאיתנו, נניח, ביקשנו מהתלמידים לא לצאת, שלא לצורך, אז אוקיי. אז זה תורש חלק מהאנשים, אם הם לא יוצאים פעם ביום, פעם ביומיים למרר, הם מרגישים שהם בבית כלא. כי זה הרגלים שלהם, לא משנה עכשיו. עכשיו מבקשים להם לא לצאת. אז איך הם מתמודדים עם זה? הם מגלים כוחות חיים, הם מגלים כוחות רצון, מגלים יכולות של איפוק, או חלילה הפוך. אתה מפעיל שיקול דעת, לא להדביק, לא להזיק. הישיבה, בעזרת השם, בימים הקרובים תפתח עמדת בידוק. אתה מתגייס לזה, זה אכפת לך, זה לא אכפת לך. זה מעניין אותך לתרום באיזשהו אופן לציבוריות הישראלית. מה קורה אצלך? מה קורה אצלך? מה הטלטלה שהעולם עובר מטלטלת אותך? רבי נתן אומר שזה תכלית הגלות. תכלית הגלות זה לעורר בי כוחות שלא פגשתי בדרך כלל. כשאדם יושב ויש תכלינות הרדנו, ויש ריחוק, צריך להבין, שבלי ספק צריך להתחזק בתפילה.
אני כל הזמן שוכח, אני חושב שאדם, אני לא רוצה להגיד משהו לציבור, כי צריך גם בהלכות ציבור קצת להיזהר. יש הרבה מקומות שהיה איזה, נניח, לא יודע, זה מלחמה, ואז אמרו שיגידו שיר המעלות ממעמקים אחרי תפילת ערבית. בזמן המלחמה. אבל עכשיו עברה מלחמה מזמן, אבל מישהו יגיד, כבר לא להגיד פרק תהילים. ואז אומרים פרק תהילים, ואף אחד לא יודע על מה ולמה וכמה. אז צריך להיזהר בהלכות ציבור, לא לגזור גזרה על הציבור. אבל אני חושב שכל אחד לעצמו יכול לקבל על עצמו. בסוף תפילת ערבית, בסוף תפילת מנחה, בסוף שחרית. להגיד שירת במעמקים, להגיד אחינו כל בית ישראל. בעזרת השם, כל מי שנמצא פה וכל מי שנמצא בבית, יהיו בריאים, הכל יהיה בסדר, ולא יהיו מבודדים, ילמדו בנחת, בעזרת השם. אבל הרבה אנשים יסבלו, הרבה אנשים סובלים. הורים משתגעים, יש איזה 50,000 ילדים עכשיו בבית, בבידודים. אז ההורים שלהם בבידודים. ילדים קטנים, ויש אנשים שלוקחים, כן, המחלה הזאת תעבור בקלות על האנשים הצעירים. בקלות הכוונה היא, שלא יגיעו לבית חולים ולא יגיעו למכונת הנשמה. בקלות זה לא אומר שלא ישתלו עכשיו 3-4 שבועות, זה לא אומר שלא יעלה חום, זה לא אומר שלא יהיו מנוזלים. זה בקלות. מה אנחנו רוצים את חולים? אז יש לחזק בתפילה, לחזק בתורה, להיעקר כל רגע שאני נמצא, להתקשר לחברים שבבידוד. אדם יש לו חברותה עם מישהו שנמצא עכשיו בבית, חולה או בבידוד. בוא תעשה איתו חברות הטלפונית. יש אפילו היום, נו, אפשר לעשות זום אחד על אחד. בשביל מה יש את הפלאפונים האלה, אם לא בשביל זה? אם יש סיבה לקיים אותם, זה בשביל חסדים. יש לו איזו הצדקה. אז אומר רבי נתן, אתה שואל, למה השם עושה לנו את זה? אני לא יודע. אבל אומר רבי נתן, עזוב את הלמה. בוא, עזוב את הלמה. עזוב את הלמה. בוא נראה מה אפשר להוציא מזה. הגלות זה בעיתה של השם לעורר אותנו, להוציא מאיתנו כוחות. דווקא להיות חזקים בעת הזאת. דווקא להחזיק, להיות אכפתים יותר, טובים יותר, לומדים יותר, שמחים יותר. אנחנו נמצאים פה בישיבה, אני לא יודע לכמה זמן, אני אומר באמת. אני לא יודע לכמה זמן. צריך להתפעל שהשם יעשה איתנו חסד. ולא נצטרך לסגור. אבל אני לא יודע. אז כל יום שאני פה, אני אנצל אותו 150%. זה תכלית הגלות, אומר רבי נתן. וזה לעניות דעתי תכלית כל האתגרים שמצווים לפני האדם בחיים. בטח שיש אתגר כזה שכולנו מחוברים אליו וקשורים אליו, נרצה או לא נרצה. אנחנו ממשיכים בישיבה, היה לנו ישיבת צוות היום. אנחנו רוצים להתחזק גם בית המדרש. ברוך השם, הצטרפו במהלך היום עוד חברו הגדולה מהתלמידים. ואני כן רוצה להמשיך, אני חושב שזה כן טוב להמשיך בצורה הזאת של השבוע הזה של למידה, שכל בית המדרש לומד ביחד את סוגיית אמירה לנוכחי בשבת. ואנחנו רוצים עוד לעשות עוד כמה דברים ככה ביחד, באמת, ככה להתחזק ביחד, בשמחה ובאהבה. ובעזרת השם, באמת, ניתן השם שכולנו נהיה ראויים, ושהשיעור הזה יהיה השיעור האחרון. ואחריו תהיה גאולת עולמים, בעזרת השם. ערב טוב. תודה רבה.